אני במקום המגניב, כאילו לדעתי זה אחלה משחק, ועכשיו נראה לי שאני רוצה להראות לכם את האדמינים, שזה רק 50 רובקס. אז כן, כאילו למה לא לקנות? יש גם את זה שעכשיו כאילו אני נמוך. יש את האש הזאת. יכול להיות גם, אם אני רוצה, יכול להיות גם שרירי. יכול להיות וורמי. יכול להיות כזה. וכל זה להזכיר רק 50 רובקס, זה כלום. יכול להיות בובספוג. לדעתי זה ממש שווה. אז יאללה חברים, בבקשה תקנו. אני חייב שהסרטון יגיע ל-20 צפיות.